מי שנמצא בעצם נותן את הסכמתו, ואני שמח מאוד לארח היום את דוקטור נורית בובליל, מנהלת המעבדה הביולוגית במרכז הלאומי לרפואה משפטית, וגם לציין את יום האישה הבינלאומי. דוקטור נורית בובליל היא בוגרת החוג לפתולוגיה בבית הספר לרפואה על שם סקלר באוניברסיטת תל אביב. לאחר מכן היא סיימה בהצטיינות תואר שני, ובשנת 2006 היא סיימה גם את הדוקטורט שלה בפתולוגיה, גם באוניברסיטת תל אביב. מאז 2005 היא עובדת כמומחית לזיהוי DNA ואחראית תחום הבטחת איכות במרכז הלאומי לרפואה משפטית באבו כביר, שעושה עבודה יוצאת מהכלל בימים לא פשוטים וגם בימים פשוטים. אבל עבודה באמת יוצאת מהכלל. בנוסף היא יוצאת, היא יועצת למעבדת ה-DNA לזיהוי חללים בצהל, יועצת פרטית ומרצה בתחום ה-DNA הפורנזי. במהלך השנים היא פיתחה קורסים גם באוניברסיטת תל אביב וגם במכון ויצמן למדע. במסגרת עבודתה הובילה דוקטור נורית בובליל פרויקטים ייחודיים כגון ייעוץ וליווי לוועדה בכנסת בנושא הצעת חוק להוצאה מהקבר של יהודי תימן, ניהול מאגר ה-DNA של בני משפחות הנהדרים בישראל לצורך זיהוי אלמונים וזיהו הקורבנות אסון בגיניה המשבנית בחודש מרץ 2021. עוד פרט ביוגרפי שסיפרו לי עליו זה שנורית היא כדורסלנית לשעבר בנבחרת ישראל, ואני שמח מאוד שאת ההרצאה ביום האישה נותנת אשת מדע, כה מוכשרת ורבת פעלים. ההרצאה היום תעסוק בטכנולוגיות מולקולריות בזיהוי הפלילי, מפענוח עבירות המתה ועד זיהוי טעויות רפואיות. נורית, בבקשה, אני מזכיר לכולם להישאר במצב מיוט כדי לא להפריע להרצאה, ושוב, נורית, בבקשה. תודה רבה. קודם כל, תודה רבה על ההצגה החמה והמפרגנת. שלום לכולם. זה מאוד מרגש. באמת יום האישה, אני לא שכחתי את זה לרגע. ואני חושבת שבמדע יש ייצוג מאוד מכובד לנשים שהן באמת פורצות דרך, והיום זאת ההזדמנות שלנו קצת להציג את מה שאנחנו עושים כאן, במכון לרפואה משפטית, יש כבר, כן, יש 100 משתתפים בערך, שזה לא מעט, אבל בכל זאת, אני מאוד מאוד אוהבת שאנשים מעורבים בהרצאה, זאת אומרת, גם את האפשרות לשאול שאלות, גם להציג תהיות או דברים שמעניינים אתכם, אם אי אפשר יהיה לפרוץ דרך המיוט, אז אפשר דרך הצ'אט, ועירית יקרה הבטיחה שהיא תעזור לי לנווט אם יהיו שאלות או תפנה את תשומת ליבי. אני חושבת שזה מאוד חשוב, שיהיה איזשהו קשר בינינו. אז זהו, אנחנו נתחיל, ויש לנו שעה, ואני אנסה להציג את רוב העבודה, פחות או יותר מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים את זה. וזהו, ונתחיל. אז בגדול, המכון לרפואה משפטית הוא מכון ייחודי בארץ, לצערנו, אני אומרת את זה גם על דעתו של מנהל המכון, של דוקטור חן קוגל, לצערנו כיום יש רק מכון אחד לרפואה משפטית בישראל, זה מעט מדי, זה בטח לא מספיק, צריכים להיות, נאמר ככה, ברשות הפלסטינאית יש 3 מכונים, זה רק כדי לסבר את האוזן, ומבחינת המספר העובדים כאן הוא, יחס המכון למה שהוא היה צריך להיות הוא בערך 1-10, זאת אומרת, היו צריכים פה פי 10 אנשים בסדר גודל, אבל זה כבר סוגיה אחרת, ואנחנו לא היחידים במערכת הבריאות שעובדים בחסר, אז זה לא ייחודי. מה שייחודי זה סוג העבודה שאנחנו עושים, כאשר המכון בכללותו עוסק בחקירה של סיבות ומנגנון המוות, שזאת העבודה של הרופאים המשפטיים. אנחנו נדבר היום על המעבדה, בדגש על המעבדה הביולוגית, שבה אנחנו עוסקים ב3 תחומים עיקריים של קביעה של פרופילים גנטיים, בין אם לצרכים פליליים, בין אם לזיהוי של אלמונים ונעדרים, ועוד 2 תחומים שאחד מהם הוא באמת יחסית, הוא מאוד מועט, אבל הוא קיים, זה בדיקות של קשרי משפחה. בדרך כלל זה בדיקות אבהות, אבל לא חייב להיות, כאשר אחד המעורבים הוא מנוח, הוא לא בין החיים, והעבודה שהיא מעניינת אותנו מאוד מאוד ב2-3 האחרונות, ואני אציג אותה לקראת סוף ההרצאה, זה היכולת לקבוע מזהות בעצם מצבים של טעויות רפואיות ואבחונים פתולוגיים שגויים
שניתנים למטופלים, והיכולת להבחן אותם היא לא מאוד, היא לא טריוויאלית בכלל, לא לזהות את האירוע ולא לזהות את התקלה, וזה יהיה בהמשך. אז ככה, רוב העבודה של המעבדה, ביום יום שלנו יש כאן צוות של 8 עובדי מעבדה, מתוכם 5 מומחים, ש-70% בערך מהיקף העבודה הוא טיפול בעבירות שהן עבירות פליליות חמורות של פשע חמור, בעיקר עבירות המתה, זה יכול להיות תיקי רצח או הריגה או תאונות דרכים קטלניות, התאבדויות אם יש חשד לגביהם שצריך לחקור אותם, כל המקרים האלה מגיעים למכון או למעבדה, ושם ראיית ה-DNA היא נותנת את ה-say שלה, חלק מהתיקים, עכשיו אני רק באיזושהי הקדמה, אנחנו עוד מעט ניכנס רגע ונעיף מבט על מה זה הפרופיל ואיך משתמשים בו, אבל יש הרבה מאוד תיקים מוכרים יותר או מוכרים פחות שעברו דרך המעבדה, התיק של רינת רועס, זה תיק של מי שזוכר אותו בעל זיכרון ארוך, הוא תיק מ-2005, שבעצם היא הייתה, אז רינת הייתה בת 20, נערה צעירה, היא עבדה בתל אביב וגרה באשדוד, בעל הבית שלה, החזיר אותה הביתה בסוף יום עבודה, הוא הוריד אותה לקראת השעה 12 בלילה בערך, סמוך מאוד למקום מגוריה, הוא בעצם הוריד אותה משהו כמו 150 או 200 מטר מהבית, אבל היא לא הגיעה, היא מעולם לא הגיעה הביתה, אמא שלה שחיכתה לה, בעצם יצרה קשר עם המשטרה והודיעה שהיא נהדרת, ובבוקר נמצאה גופתה, אחרי לילה של חיפושים, פשוט מול הבית, היה אתר בנייה, והגופה נמצאה אחרי אירוע אלימות ותקיפה מינית קשים. בעצם התיק הזה הוא תיק קצת להיסטוריה הטריה יחסית של ראיית ה-DNA, משום שבעצם באותו יום כבר בידי המעבדה הייתה את הדגימה, היו דגימות שנלקחו מהגופה, בין השאר נמצא שם זרע ונמצאו סימנים של נשיכות, אלו דברים שפורסמו, אין כאן מידע שהוא אסור לפרסום, ולמעשה תוך כמעט באותו יום היה כבר פרופיל גנטי של התוקף, ידענו את הפרופיל הגנטי שלו, אבל כמו שאנחנו נראה עוד מעט, הפרופיל הגנטי לא אומר מי הוא הבן אדם הזה, ולקח הרבה מאוד שנים, לקחו 12 שנה, עד שבעצם בהצלבה אקראית, במאגר ה-DNA, הוכנסה דגימה של אדם, שנעצר בחשד למעורבות בקטטה, ללא שום קשר לאירוע הזה, במאגר ה-DNA 12 שנה אחרי האירוע, בעצם סוגר ואומר, אותו DNA שנדגם מהחשוד ב-2014, זה אותו פרופיל גנטי, כמו שבעצם נמצא על הגופה, על גופתה של רינת רועס, והתיק הזה הוביל להרשעה, כשבעצם מאגר ה-DNA נתן את הטון. תיקים אחרים שנחקרו במעבדה, זה תיקים שאתם, טוב, תאיר עדה עכשיו הוא בחזרה לבית משפט, אז לא נדבר עליו. ורדית בקר קנות, זה תיק שבעצם, זה אחד התיקים הראשונים בישראל שטופלו, שהייתה מעורבות של דגימת DNA, ורדית נרצחה ב-1993, ולמעשה דגימה שנלקחה מהזירה מאז שימשה במהלך כל השנים האלה לחקירה, כל פעם שהטכנולוגיה השתנתה, חזרנו לדגימות האלה, בשנת 2018 בעצם הצלחנו להגיע למבצע, וכרגע כתב האישום מתקיים, התהליך עדיין נמצא בבית משפט מחוזי בירושלים, הכרעת הדין צפויה להיות בקרוב. כדי לסבר רגע את האוזן ולעשות רגע סדר גם, אז אני רוצה להגיד שאנחנו, יש שתי מעבדות היום בישראל שעוסקות בתחום של זיהוי פלילי בדגש על ראיית ה-DNA, אחת זאת המעבדה כאן, שאנחנו נציג אותה ומדברים עליה היום, והמעבדה השנייה היא המעבדה של משטרת ישראל, שנמצאת בחטיבת הזיהוי הפלילי במטה הארצי בירושלים, וההבדל ההיסטורי בין שתי המעבדות זה בעיקר סוג התיקים שאנחנו מטפלים בהם, כאשר העבירות המתה, מאחר שיש קורבן שהוא מנוח, סליחה, מנוח או מנוחה, התיקים האלה נבדקים כאן, לעומת זאת כל שאר המקרים שבהם הקורבן נשאר בחיים, וברוב המקרים הקורבנות נשארים בחיים, התיקים האלו נבדקים בירושלים, כך שזה שתי מעבדות, כל תיקי האונס, ניסיונות לרצח, תקיפות אלימות, התפרצויות ופשעים חמורים פחות נבדקים בירושלים, ופה אנחנו בודקים את העבירות המתה. אז יש גם היסטוריה ארוכה למעבדה, משום שזה באמת כבר הרבה שנים,
מצד אחד, מצד שני, הראיה עצמה היא יחסית דבר חדש. ראיית DNA זה משהו שהוא רק של ה-30 שנה האחרונות, ואנחנו נראה עוד מעט עוד דוגמה. עוד מהפכה חשובה מאוד שהייתה שנה שעברה, זה ההרשעה, זה בעצם בית המשפט העליון, התיר לבצע שימוש, סליחה, במאגר ה-DNA, לבצע שימוש מורחב של חיפוש לצרכים פליליים, למי שזוכר, שוב פעם, גם תיק מירושלים, התיק של נועה אייל, זכרה לברכה, זה תיק של נערה בת 17, שנרצחה באכזריות באמת יוצאת דופן בשנת 98, והחשוד אחרי ההרשעה שלו ערער לבית המשפט בטענה שצורת החיפוש במאגר ה-DNA הייתה לא חוקית, כשלמעשה החיפוש הגיע דרך האבא שלו. זה באמת התרחבויות טכנולוגיות שמאפשרות כל הזמן תנועה במרחב ושיפור של היכולות, גם לקבל תוצאה מהמנה, גם את האפשרויות לחפש ולמצוא מיהו האדם שבעצם קשור לאותה ראייה, כך שמדינת ישראל היא באמת בחזית מבחינת העבודה up to date ביכולות ובשימושים של ראיית ה-DNA. היבט אחר של העבודה כאן שנעשית בעיקר כאן ופחות בירושלים, זה נושא של זיהוי של אלמונים ונעדרים, בין אם זה בשגרה ובין אם זה במצבי חירום, במקרים שבהם נדרש למעשה זיהוי של המנוחים, משום שלא ניתן לזהות יותר את הפנים ולאפשר למשפחה בעצם לראות ולהיפרד. אחת הדרכים זה זיהוי ב-DNA, וזה דבר שאנחנו עושים אותו ביומיום. האירוע האחרון של אסון מירון היה באמת overwhelming בכל צורה שהיא, וזה גם חלק מהעבודה שצריך להתמודד איתה. ויש אירועים שבאמת המכון זוכה, אני אומרת את זה באמת בגאווה מאוד גדולה ובהיראה כלפי התפקיד הזה, היכולת לקחת חלק באירועים בסדר גודל לאומי של ממש, והזיהוי של שרידי הגופה של רב סמל מתקדם שחריה ברמל, שבעצם חוזר לקבורה בישראל אחרי 30 שנה כמעט, יותר מ-30 שנה, שהוא קבור במדינת אויב, תהליך הזיהוי היה מאוד מאוד, גם אמוציונלי, גם מורכב מבחינה מקצועית, אבל כן, זה חלק מהיומיום, והדבר האחרון שאנחנו ניכנס אחר כך ונפרט עליו קצת יותר, זה אותם, זו אותה אפשרות להשתמש בטכנולוגיות, שאנחנו עובדים קבוע בזיהוי הפלילי, כדי לאפשר זיהוי של טעויות רפואיות, ואנחנו נקדיש לזה את הזמן, כמו שאמרתי, בסוף ההרצאה. עוד דבר שחשוב לי לציין בהקשר הזה של הנוכחים כאן, אז המעבדה הזאת היא מעבדה שמוכרת על ידי משרד הבריאות כמעבדה לביצוע בדיקות גנטיות. אנחנו מחזיקים בתקן של הבטחת איכות לתקן מעבדות בדיקה ISO 17025 החל משנת 2011, ברציפות כמובן, ותקן הבטחת איכות נוסף שאנחנו מחזיקים איתו התחלנו בעצם את המסע הזה, זה ה-ISO 9001, שאנחנו מחזיקים עבור כלל המעבדות באגף, גם המעבדה ההיסטולוגית, גם המעבדה הביולוגית, משנת 2008. אז זהו, אני נכנסת רגע אחד לצ'אט, בואו נראה אם יש פה משהו. הסליידים לא עוברים קדימה? לא רואים את המצגת? עוברים, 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 הכל בסדר. אוקיי. הכל בסדר. תודה. אז אני רוצה ככה להקדיש כמה דקות לראיית ה-DNA עצמה. מה יש בה בדבר הזה שהופך אותה לראייה כל כך משמעותית? יכולה להפוך, אני אגיד את זה בזהירות, היא יכולה להפוך להיות ראייה מאוד משמעותית, אבל גם כדי לאזן אני רוצה להגיד, יש הרבה מקרים שראיית ה-DNA אין לה שום משמעות בתיק. משהו בתפיסה הישירה הזאת, שאם יש ראיית DNA בתיק, אזי התיק הזה נגמר, זו תפיסה שהיא לא באמת, אין לה אחיזה במציאות, יש תיקים שיש הרבה מאוד ראיות DNA, והן לא מקדמות את התיק לשום מקום בעל ערך, זה לא עדיין לא מוריד מכך שעצם הראייה, התוקף המדעי של הראייה, הוא מאוד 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 משמעותי, וזה דבר שהוא ייחודי לראיית ה-DNA, בעולם הזה של המדעים הפורנזיים. כמו שאפשר לראות פה בשקף, בעצם ראיית ה-DNA היא סוג של, היא ראייה פורנזית, זאת אומרת שייכת לתחום המדעים של הזיהוי הפלילי, אבל כל היסודות שלה נשענים על תחומים מדעיים מתוקפים כל אחד בפני עצמו. זאת אומרת, הבסיס הראשון או היסוד הראשון של ראיית ה-DNA זה ההבנה של מבנה ה-DNA ורצף ה-DNA ואיך הוא בנוי ואיך הוא מקודד, וכל השפה הזאת של הביולוגיה המולקולרית
היא תחום שהוא עומד בפני עצמו ואין לו שום נגיעה לחקירה של פשעים, והוא עומד והוא תקף והוא נחקר, והוא מקור של ידע שעליו מתבססת הראייה כדי להבין איזה אזורים בכלל רלוונטיים לצרכים של הפרופיל הגנטי שלנו, תכף נראה את זה. יסוד אחר שעליו נשענת ראיית ה-DNA זה הגנטיקה, והאופן שבו DNA עובר בתורשה בעצם, עובר בין שושלות, עובר בתוך המשפחה, עובר בין הורים לילדים, מתפזר בין אחים, עובר דרך שושלות, דרך הציר האימאי, או דרך הציר האבאי, שוב, זה מידע ותחומי מחקר עצומים שנחקרים ועומדים בפני עצמם. אחר כך, חלק מהנושאים האלה, או ההבנה שלהם, מאפשרת להתגבש לכדי שימוש בכלי הזה, כדי לייצר גם את ההיבט הפלילי. אבל המדע עצמו הוא לא מדע שנוצר לצורך חקירה משטרתית, ואם נוסיף עוד שני נדבכים שהם מאוד משמעותיים להבנת הראייה, זה הנושא של הסטטיסטיקה וההסתברות, שהם כבר בכלל מתחום המדעים המדויקים, זה אפילו לא מדעי הטבע. וכל המכלול הזה, הכמות ידע העצומה והמבוססת, שיושבת במכלול של כל אחד מההיבטים האלה, הם אלו שבסופו של דבר נותנים את התוקף לראיית ה-DNA, כך שבמקרים מסוימים היא באמת הופכת להיות כלי כל כך דרמטי, שעליו יכול לקום וליפול בעצם הכרעת דין שלמה, יכולה ליפול על ראיית DNA, ועוד מעט נראה דוגמאות שונות לצורה שבה זה עובד. אז אני חושבת שהנוכחים פה יודעים מה זה DNA, ואתם לא זקוקים להסבר של מה זה, וגם אני מניחה שכל הנוכחים כאן יודעים מה זה הגנום האנושי, ומכירים את המבנה של 46 כרומוזומים. אני רוצה גם להגיד משהו, כל הדיון הקצר הזה היום, הוא עוסק אך ורק במצבים של DNA בעצם, שהוא, אני לא יודעת אם להגיד נורמלי, אבל שאין לו, ללא מומים, ללא מחלות מוכרות, כי אז המבנה באמת יכול להשתנות, אבל המבנה הגנומי של 46 כרומוזומים, של גנום דיפלואידי שמתקבל מחצית מאמא ומחצית מאבא, אלה זה ידע שאני חושבת שקיים פה לכל הנוכחים, ואז בהקשר הזה אני רוצה לשאול, מה זה המספר הזה 99.5%? למה אני, מה שנקרא, מי רוצה לנחש, כן, או לכתור, אני לא יודעת כמה תקשורת יש בינינו. זהות, זהות בין כל ה-DNA שכולנו? בול, הנה, טוב, זה קהל אינטליגנטי, לא צריך לנחש הרבה, נכון. ההשוואות בעצם, כל המחקרים עד היום, כל ההשוואות שנעשות דרך גנומים מרובים מאוד של אוכלוסיות שונות ברחבי העולם, המחקרים האלה חוזרים ומראים שרוב הרצפים בינינו באופן גורף הם זהים. זה לא ש-0.5% שם הכל שונה, זה לא נכון. זאת אומרת, גם בהערכות הגסות האלה, ויש כאלה שאומרים שזה 99.8 ולא 99.5, בואו נעזוב את זה, זה לא משנה, אבל גם ה-0.5 או 0.2% שמוגדרים כאזורים עם שוני בין בני אדם, זה לא באמת ששם יש שוני אינסופי בתוך האזורים האלה, גם האזורים האלה יש ביניהם תבניתיות מסוימת, ובחלקם יש שרינג של מידע. בקיצור, כ-DNA אנחנו יצורים, אנחנו מאוד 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 דומים, מה שבעצם מאפשר רגע, אם אנחנו נרים את הראש רגע להבין, למה? לקח הרבה מאוד שנים בין הזמן שבו מבנה ה-DNA התגלה והתחיל להיחקר, לבין המועד שבו התחילה להופיע הראייה הזאת והאפשרות להשתמש באזורים שבהם יש שוני. אז כדי לעשות רגע סדר פה, האיש הזה בתמונה, שמו אלק ג'פריז, הוא פרש ממש לאחרונה, הוא פרש לגמלאות. סר אלק ג'פריז קיבל עוד, בעצם עוד אבירות מהמלכה, הודות לגילוי שמשנה, ששינה באופן דרמטי את השדה הזה של הזיהוי הפלילי. אלק ג'פריז מגלה ב-1985 שישנם אזורים מסוימים ב-DNA שבהם יש שונות, אבל היא שונות סיסטמטית. זאת אומרת, שוני שהוא לא שוני אקראי של מוטציה אוטוזומלית כזאת או אחרת, או שוני של מוטציה של מחלה כזאת או אחרת, אלא מבנים, סליחה, שיש מבנים בגנום, שבהם כשאנחנו חוזרים לאותם המבנים, אנחנו מוצאים שיש איזושהי שונות בין בני אדם, שהיא לא קשורה לא לפנוטיפ מסוים, לא לגנוטיפ של מחלה כלשהי, ולא לאפיון כזה או אחר, לא של גובה, של גיל, של מין, של גזע וכו'.
האזורים האלו של בעצם שהוא גילה בזמנו, הוא קרא להם אז, השם שנתנו להם זה ה-DNA fingerprint, כן? תביעות האצבע של ה-DNA, השימוש באותם כלים שהוא הצליח בעצם לגלות ב-1985, מובילות אותו ב-1986 מובילות אותו לפענוח של רצח, של שני אירועי רצח באנגליה הכפרית, אחד תיק מ-1983 ואחד מ-1986, שני מקרים של אונס ורצח של נערות בנות 15. סליחה שנייה רגע. אני מתנצלת. והוא ב-1987 בעצם מסוגל לעשות שני דברים. הוא לוקח את אותם האזורים שהוא גילה לראשונה, משכפל אותם באמצעים של, כן, לא PCR, אנחנו מדברים על תקופה של עדיין בריטיזציה, ובעצם מצליח אחד להוכיח שהאדם שהיה עצור, שזה היה נער בן 17, שהיה עצור פה כמעט חצי שנה כחשוד ברצח, בעצם מראה שהוא לא הבן אדם, שהזרע שיש על הגופה זה לא שלו, ובהמשך מוביל למעצר, למעשה של התוקף האמיתי, ב-1987, זה לא לפני הרבה מאוד זמן, זאת פעם ראשונה שבעצם השימוש ב-DNA ככלי שמצביע על אדם ואומר, הוא המקור ל-DNA מזירת האירוע, זה הפעם הראשונה שזה קורה, ואלן ג'פריס בעצם משנה את המציאות של כולנו, בוא נאמר, אולי מישהו אחר היה מגלה את זה מתישהו, אנחנו לא יודעים מתי, אבל אלכס ג'פריס היה הראשון, ורק כדי לשים רגע את, את ההבנה המינימלית של על מה אנחנו מדברים, מה זה האזורים האלה שאנחנו בודקים אותם כיום, אז קודם כל מדובר באזורים שהם non-coding region, הם נמצאים מחוץ לטווחים של האזורים המקודדים, והנה דוגמה בסכמה הקטנה הזאת, אצל כל הנוכחים פה, ואצל כל בני האדם על פני כדור הארץ, כשאנחנו מסתכלים על כרומוזום 11, בנקודה מסוימת, בכתובת מסוימת, מתחיל סדר הבסיסים AATG, אדנין אדנין, תימין גואנין, וברגע שהרביעה הזאת מסתיימת, היא פשוט מתחילה שוב. רגע, אני סוגרת שנייה, תפתחו לי, אני... הרצף הזה של ה-AATG זה רצף שקורה אצל כולנו, אצל כל בני האדם, כאשר באותה נקודה הרצף הזה מתחיל, והוא יכול לחזור על עצמו במספר חזרות משתנה. אז אם בסכמה הזאת יש כאן כרגע דוגמה לאדם, שנניח הכרומוזום 11 מציג 6 חזרות. נורית, את על מיוט. אני ממש, כן, לא בהכרה, סליחה. מה שאני אומרת זה שאם בכרומוזום 11 יש לנו הרי כרומוזום אחד מאמא ואחד מאבא, אז הכרומוזומים ההומולוגיים האלה מציגים באותו אזור את אותו רצף. אבל יכול להיות שמספר החזרות הוא שונה. אז בסכמה הזאת לדוגמה יש כאן נניח אדם שהוא בכרומוזום אחד יש לו 6 חזרות, ובכרומוזום השני יש 9 חזרות. עכשיו, המידע הזה, איפה הוא עוזר לנו? מה זה אומר עליו? זה לא אומר עליו כלום. זה לא אומר שום דבר, אין כאן שום מידע נוסף חוץ מלציון הזה של 6 ו-9, ובעצם יכול להיות שאם אנחנו ניקח מישהו מהנוכחים פה ונמפה את אותו אזור, אז אנחנו ניקח עוד מישהו שיש פה 6 ו-9 חזרות. זה גם יכול להיות. אבל לחלק מכם יהיה צירוף נניח של 6 חזרות בכרומוזום 1 ו-7 חזרות בכרומוזום 2. למישהו אחר יכול להיות 8 ו-9, 10 ו-12. נא להיכנס כולם למיוט. בתיה מנשה, מרישה. כך שכשאנחנו יודעים היום להגיד שכרומוזום 11 בנקודה הספציפית הזאת, האוכלוסייה האנושית מציגה בין 5 חזרות עד לבערך 12 חזרות, וכל אחד מכם
בעצם נמצא על, מייצג את, את אחד, שילוב של אחת מהאפשרויות האלו, כדי לראות איך נראה הפרופיל הגנטי, ופה אני אומרת את זה, תכף נגיע לדבר הזה, רק כדי להתרשם, ואנחנו אולי בחלק הכי עמוק מבחינה מדעית עכשיו, בסדר? אז מי שמחזיק מעמד את השתי דקות הבאות, יבין רגע לעומק מה עושה הזיהוי הפלילי, איך הוא משתמש ב-DNA, זה הכי עמוק שאנחנו נגיע. הפרופיל הגנטי הפורנזי הוא מפה, שעכשיו אני מקווה שרואים את העכבר, אני לא יודעת, אבל אם אנחנו מסתכלים, יופי, אז בחלק השמאלי למעלה, יש כאן אתר, יש פה את הכותרת, את השם של האתר, הוא נקרא D3, D עבור DNA, 3 עבור כרומוזום מספר 3, וה-S1358 זה כבר כתובת ספציפית על גבי הכרומוזום. מה שיש פה מתחת, האזור הזה שבעצם תחום בין המשולש האדום הזה למשולש האדום הזה, מראה של הבן אדם שנבדק פה, יש לו בכרומוזום 3, כרומוזום 1 מציג רצף של 16 חזרות, היחידה חוזרת, 16 חזרות, ובכרומוזום ההומולוג השני היא חוזרת 18 חזרות. זה כל המידע שיש פה. המידע היחידי שיש בפרופיל הגנטי, שבעצם נותן מידע נוסף שאנחנו יכולים להבין אותו אינטואיטיבית, הוא מידע שנמצא כאן, במקרה הזה נמצא כאן בחלק השמאלי למטה, שבעצם האינדוקציה של X ו-Y מלמדת, שהפרופיל DNA הזה הוא זכר. זאת אומרת, רק כדי לסכם את זה ונלך לראות איזה מקרה אחד או שניים, נניח שהדגימה הזאת זו דגימה שהתקבלה מספל של קוס. קוס שנמצא בזירת אירוע, יש לא שומעים אותך, התנתק. כן, הייתה בעיה ברשת כנראה, קצת שלך. אוקיי, אז אני אתחיל טיפה אחורה ואני מקווה שישמעו טוב. על הספל של הכוס. של הכוס, אז אם זאת כוס, אנחנו יכולים לראות הכוס, שמי ששתה מהכוס זה אדם שהוא זכר, כי מופיע XY, וחוץ מהמידע הזה אין כאן שום מידע נוסף שאפשר לעבוד איתו, אפשר להבין ממנו משהו, אז אנחנו יכולים להגיד שהגבר הזה בכרומוזום 3 מציג 16 חזרות ו-18 חזרות, זה כל מה שאפשר להגיד, וסתם אם אני הולכת ל-D18, אז באזור אחר בכרומוזום 18, שגם הוא אזור של אתרים שהם של רצף שחוזר על עצמו, הסיפור זה רצף חוזרני, אז בכרומוזום 18 יש לו שילוב של 17 חזרות ו-18 חזרות. נו, על הכיפק, זה לא מקדם אותנו הרבה מאוד. אבל זה המידע שאנחנו בעצם אוספים, ועכשיו אנחנו נעשה ביחד תרגיל, בסדר? הנה סכין שהגיע מאירוע מזירת רצח. הסכין הזה נמצא בעצם מוסלק בשיח, קרוב מאוד למקום מציאתו של, של גופת אדם, שנרצח בדקירות. עכשיו אני הולכת איתכם, רגע, אנחנו עושים תרגיל בחשיבה של זיהוי פלילי. אתם עוקבים איתי בזהירות, סבבה? השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, זה האם זהו כלי הרצח בכלל? האם הסכין שנמצא בשיח קשור לאירוע הזה? זה לא, התשובה היא לא ברור שכן, לא יודעת. אז אם אנחנו מסתכלים על סכין, אנחנו יכולים לראות שיש, איזה מוקדים לדעתכם כדאי לבדוק? כמעבדה DNA, אנחנו רוצים לדעת, עכשיו אנחנו ביחד שותפים, אנחנו רוצים, מה כדאי לדגום? איזה אזורים פה? כדאי אולי לבדוק את הפצע של הבן אדם, איזה סוג של חתך יש אצלו, והאם זה מתאים לסכין עצמה? לדוגמה, אם הסכין משוננת, ואז הפצע גם יהיה משונן? נכון, ההצעה הזאת היא מאוד, היא נכונה מאוד, השאלה, אחת השאלות שתעלה בוודאי בהמשך, זה האם החבלות או מידת הנזקים שיש בגופה של המנוח, האם הם מתאימים לגודל הסכין הזה ולצורת הלהב שלו? זה נכון מאוד, זאת בדיקה של רופא משפטי. זאת לא בדיקה של מעבדת DNA, והבדיקה של הרופא המשפטי תעשה לאחר סיום בדיקת ה-DNA, כדי שלא יהיה זיהום של DNA של הרופא או של אדם אחר. לכן, התשובה היא נכון, זאת בדיקה טובה, אבל אנחנו בתוך מעבדת DNA, מה אתם מציעים שאנחנו נבדוק? מה כדאי לדגום מהסכין הזה? את הלהב של הסכין. אפשרות אחת. את הקר של הסכין. יפה. את ידית של הסכין. הידית של הסכין, אדם, הידית של הסכין, הטביעות אצבע. נכון. אז עכשיו יש פה שלושה מוקדים שאפשר לדגום אותם. אחד, יש פה את הלהב, שאתם רואים שיש פה סימנים. בשפה שלנו אנחנו קוראים לזה חומר חשוד כדם.
יש כאן סימנים, אנחנו לא יודעים אם זה דם או לא, צריך לבדוק. יש כאן קטם דם שהוא בעצם, הוא מנותק מהקטם של הלאה, ויש פה עוד קטם של חומר חשוד כדם, ויש את הידית. וכל אחת מהם, כל אחד מהאזורים האלה, הוא ראוי לבדיקה. אני גם מקצרת קצת ואומרת, הבדיקה הראשונה שצריך לעשות, זה בכלל האם החומר הזה, האם אכן הוא דם. ופה אני אומרת, התשובה היא כן, אנחנו עושים את הבדיקות, וכן, כאן יש חומר שהוא באמת מאושר כדם אדם, ופה יש דם אדם. והנה הפרופיל, בואו נלך עכשיו קדימה, הנה הפרופיל שמתקבל מהאזור הזה של המחבר. קטם הדם הזה, זה הפרופיל שהתקבל ממנו. איזה מידע אנחנו כבר, מה אנחנו יודעים להגיד, אם ככה, על מקור הדם שיש כאן? זכר. נכון. זה המידע היחידי שיש, שזה זכר. הנה ה-XY. יש כאן פרופיל יחיד של בן אדם אחד, אנחנו רואים בכל אתר יש הלל אחד מאמא והלל אחד מאבא, ויופי. מה אנחנו שאלנו? אני שאלתי האם זהו כלי הרצח. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אנחנו הרי צריכים להשוות את הפרופיל הזה למישהו. למי כדאי להשוות אותו כדי לקבל את התשובה, האם זהו כלי הרצח? לנרצח. יפה, לקורבן. נכון, הנה הקורבן. זה מצד שמאל למעלה, זה הפרופיל הגנטי של המנוח, של אותה גופה שנמצאה סמוך שם על השיח. מה אנחנו רואים בהשוואה בין, מבלי להיות מומחים גדולים, כן? לא צריך פה דוקטורט גדול בשביל זה. מה אפשר להגיד על הפרופיל הזה, לעומת הפרופיל הזה? לא אותו אדם. זה לא אותו אדם, בדיוק. זה פשוט לא אותו אדם. אז עכשיו, עכשיו רגע אנחנו הולכים בזהירות, אנחנו לא רצים עם משהו אינטואיטיבי, הזיהוי הפלילי לא אוהב מחשבה אינטואיטיבית כל כך, צריך רגע להיזהר, לחשוב. אנחנו, מה אנחנו שאלנו? השאלה הייתה האם זהו כלי הרצח? מה, איזה מידע כרגע התווסף לנו? שכאן, על המחבר הזה, יש דם של אדם שהוא לא המנוח. האם התקדמנו בשאלה שרצינו לברר אותה? איפה אנחנו עומדים כרגע בנוגע לשאלה האם זהו כלי הרצח? אולי זה דם של הרוצח, או של מישהו אחר שנגע בזה אחר כך. א', נכון, יש פה בעצם עולות כאן כל מיני אפשרויות שונות, אבל את השאלה הראשונה שרצינו לשאול, לא קיבלנו מענה. אנחנו בעצם לא יודעים כרגע האם זהו כלי הרצח, לכן מה כדאי לבדוק אולי, איזה מידע היינו, מה אתם רוצים להשוות אולי, כדי שנוכל לדעת האם באמת זה כלי הרצח? אתם נמצאים מעליו. יפה מאוד, בדיוק. בול. השאלה היא מה הממצאים מעליו, כי אם הסכין הזה שימש לדקירה, אז עליו היה החלק שבעצם נכנס או דקר את המנוח, ופה, הנה אני כבר, אנחנו קופצים קדימה, הפרופיל הזה, השמאלי העליון, זה הפרופיל שמתקבל מהלהב של הסכין. זאת אומרת, על הלהב של הסכין יש באמת את ה-DNA של המנוח. מה שתומך בעצם באפשרות שהסכין הזה הוא באמת כלי הרצח ששימש לאירוע הספציפי הזה, ועכשיו אם ככה, תחת ההבנה הזאת, מה שקורה כאן, אז עכשיו המידע הזה, האיש הזה, הפרופיל של הגבר שהוא לא המנוח ונמצא פה על הסכין, הפרופיל הזה הופך להיות בעל חשיבות מאוד גבוהה מבחינה פורנזית, כי עולה שאלה מי זה האדם הזה. זאת אומרת, זה כן כלי הרצח, או בקירוב, יש כאן סבירות שזה כלי הרצח, ויש כאן דם של גבר אחר. ולכן עולה השאלה מי זה, ואחת האפשרויות לברר מי זה, זה באמת לקחת היום את הפרופיל הזה, ולשלוח אותו למאגר ה-DNA הפלילי לצורך השוואה. ובמקרה הספציפי הזה, זה מה שקרה. זאת אומרת, נעצרו מספר חשודים, אף אחד מהם לא התאים לפרופיל שהתקבל, ורק השוואה דרך המאגר אפשרה בעצם לזהות את התוקף האמיתי, את התוקף, אדם שבעצם, מה זה התוקף האמיתי? התוצאה הזאת, בהשוואה מול המאגר, אפשרה לזהות אדם שעלה בהתאמה מלאה, יש לו בדיוק את אותו פרופיל. ואז עולה שאלה, מה המשמעות של ההתאמה הזאת? אז מה, זה אומר שזה הרוצח? אבל זה תלוי במאגר, אם הבן אדם לא נמצא במאגר, אז אין לי מה להשוות. נכון, נכון. יש הרבה מקרים שבהם אנחנו מקבלים... רק במקרה הוא נמצא בתוך המאגר.
אם הוא לא נמצא במאגר, ואם הוא לא נעצר כחשוד, אז הפרופיל הזה ימשיך לשבת במאגר ללא יכולת בעצם למצוא לו התאמה. וזאת מציאות שקורית, יש הרבה תיקים שהם רק בעוד כמה שנים הבן אדם נכנס למאגר, או שהוא לא נכנס אף פעם, והתוצאה נשארת בעצם ללא מענה. אני רוצה להתקדם, אנחנו קצרים בזמן, אבל אתם נותנים תשובות מאוד טובות, אני רוצה רגע לרוץ קדימה ורק להגיד משהו שהוא מאוד חשוב ברמת ההבנה, דווקא של עבודת מעבדה בתוך העניין הזה. נניח שהמאגר אומר יש חשוד, והוא באמת מתאים, בכל אחת מהעמדות הוא מתאים. עולה שאלה מה המשמעות של ההתאמה הזאת, איך מסבירים אותה? ומשם בעצם לקרוך את ההבנה ומה זה קשור אז לאירוע הפלילי. אם יש התאמה בין חשוד לבין מוצג, אז בעצם יש שלוש אפשרויות שיכולות להסביר את ההתאמה הזאת. אפשרות אחת, בצד ימין, בכחול, זה ההסבר שבא ואומר, אנחנו מצאנו התאמה בין החשוד, בין משה כהן לבין הדגימה מהסכין, ההתאמה הזאת מוסברת שמשה כהן, תעודת זהות 8854, הוא השאיר את ה-DNA על הסכין. לכן יש התאמה. זה הסבר אחד. הסבר אחר, שני, בא ואומר, סליחה, נכון שלמשה כהן, תעודת זהות 5584, יש פרופיל, תוצאה כמו שיש על הסכין, אבל זה לא הוא, זה מישהו אחר, שיש לו בדיוק את אותו הפרופיל הגנטי, אבל זה לא הוא. זאת גם אפשרות, יכול להיות. אפשרות שלישית להסביר את ההתאמה שמצאנו בין משה כהן, תעודת זהות 8854 לסכין, זה שיש כאן טעות. וההתאמה הזאת היא שגויה מן היסוד. יש טעות במעבדה, יש טעות במאגר, איפשהו לאורך הדרך יש טעות. לגבי הטעות אני רוצה רק להגיד, ואנחנו נעבור הלאה, שהסוגיה הזאת של איך מעבדה פורנזית מוודאת שהמהימנות של התוצאות היא גבוהה, זה דבר דרמטי מאוד, משום שבניגוד להרבה מאוד מעבדות, בוודאי מעבדות קליניות, שתחילת הדרך זה דגימה שנלקחה מהאדם, מהנבדק, ואתה יודע מי זה הנבדק, ואתה יודע אם הוא זכר או נקבה, ואתה יודע שלא צריך, לא צריך להיות יותר מבן אדם אחד בדגימה, נקודת המוצא של מעבדת DNA פורנזית היא אחרת, כל תוצאה שתתקבל יכולה להיות נכונה, מהכוס יכול לצאת גבר, יכולה לצאת אישה, יכולים לצאת שני אנשים, יכולים לצאת שלושה אנשים, יכולים לצאת תערובות DNA, כל תוצאה שתתקבל יכולה להיות נכונה, ולכן נקודת המוצא היא שאתה חייב לוודא שהתהליך מאוד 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 הדוק, ובטוח מבחינת ההבטחת האיכות שבו, כדי שאפשר יהיה לא רק לדעת בלב שלי שאני עובדת נכון, אלא שאני יכולה לשקף לבית משפט שהעבודה היא נכונה, והתוצאות הן תקינות, והשימוש בבקרות, ומבחני קשירות, ומבחנים בינלאומיים, וכמובן עבודות תיקוף, כל הדבר הזה שקיים בהרבה מאוד מעבדות, וכל המעבדות הדיאגנוסטיות בעצם, הוא מתקיים גם פה, עם הרבה מאוד דגש על הפרדה של חללים של המעבדה, הפרדה בדיגום של התהליכים וכו' וכו', אבל זה כבר, זה באמת הרצאה כמעט בפני עצמה. אז עכשיו, אם אנחנו חוזרים לפרופיל, ובעצם אנחנו אומרים, אוקיי, אז לקחנו את הסכין, שלחנו למאגר, המאגר אמר, בא ואמר, הנה, יש פה בן אדם, והוא בדיוק מתאים לסכין, זה אותו פרופיל, כמו שיש על הסכין, זה הוא. אז מה זה אומר? כמה אנשים כאלה יש בכלל באוכלוסייה? האם יכול להיות שלמישהו מהנוכחים כאן, אם נעשה לכם בעצם, נקבע את הפרופיל הגנטי, שכמו שלא אמרתי, אבל אני אציין, הוא כולל 15 אזורים שונים ב-DNA. 15 אזורים, כל אחד מהם מגביר בעצם, הוא מראה תמונה של אזור חוזרני, של רצף חוזרני של ה-STR, ואתר אחד נוסף שזה אתר קביעת המין. אז האם יכול להיות שלכל אחד מכם יש בעצם בדיוק אותו פרופיל, כמו שעלה כאן, כן, מול הסכין? אז התשובה היא לא. לא, לא כל אדם, בכלל לא כל אדם. יש כאן, פה נכנס בעצם האלמנט של הסטטיסטיקה וההסתברות, לכמה אנשים אנחנו צופים שיהיה פרופיל כזה. אנחנו יודעים מה השכיחות של 16 באוכלוסייה. אנחנו יודעים מה השכיחות של הלל 18 באוכלוסייה. וכאן, שוב, גם כדי לקצר וגם כדי רק לסבר את האוזן, אני אבוא ואגיד שהסיכוי להתקל באופן אקראי בפרופיל כזה, שהוא פרופיל מלא, שלא חסרה בו אינפורמציה, השכיחות המינימלית באוכלוסייה זה 1:10 בחזקת 12. כי כל אחד מהאתרים בפני עצמו, אין ביניהם את האחיזה,
כל אחד מהם הוא בא עם איזשהו, עם השכיחות של ההלל הספציפי, והמכלול הזה מוביל למספרים אסטרונומיים. לכן, אני אלך לקצה אחד, שהוא נורא מרשים והוא גם נכון והוא אמיתי, במקרים שבהם יש, מקרה הכי קיצון שאפשר לדמיין, כן? אונס ורצח של קטינה. היה מקרה כזה לפני הרבה שנים, ילדה בת שש. כשהזרע מהגופה של ילדה בת שש תואם לגבר, כפרופיל יחיד, אין שם שום בעיה, אין שם שום בן אדם נוסף, איזה הסבר בדיוק אתה יכול לבוא ולהגיד שמצדיק את התוצאה הזאת, שזה סביר? זאת ראיה ששולחת בן אדם למאסר עולם בלי להתבלבל בכלל. מצד שני, אותה שכיחות, כן? אם הפרופיל היחיד הזה עכשיו הוא עולה בתיק של כוס בבית קפה, או של בדל סיגריה בקטטה בחוף הים, אירוע של דקירה, ואחד מבדלי הסיגריות מוביל להתאמה, ויש חשוד משה קול שהוא מתאים לבדל סיגריה. עדיין השכיחות שלה באוכלוסייה היא 1:10 ו-12. אבל מה זה קשור? מה זה קשור לאירוע? זאת אומרת, ראיית DNA בסוף נמדדת בהרבה מאוד פרמטרים, אבל השאלה הכי דרמטית היא מה הקונטקסט בכלל לאירוע הנחקם. אז הראיה כראיה ככלי מדעי, הוא כלי מדעי סופר מבוסס. הוא סופר מבוסס. ולפעמים לא. כי לפעמים הסיפור של הזירה הוא אחר. לפעמים, אני רק מציינת את זה, אבל לא ניכנס כי הזמן שלנו נגמר, אבל לפעמים עולה פרופיל, הפרופיל הזה שאתם רואים אותו עכשיו, הוא קצת שונה מהפרופילים שראינו עד עכשיו, כי אנחנו רואים כאן משהו שלא ראינו קודם. כאן לדוגמה, בכרומוזום 8, אין הלל אחד מאמא והלל אחד מאבא. יש עוד שני הללים. יש פה ארבעה הללים. לאף אדם אין ארבעה הללים. בכל אחד מאיתנו יש שניים. אז מה שיש כאן בעצם זה תמונה שמראה שהדגימה הזאת יש יותר מבן אדם אחד. הפרופיל הזה זה דגימה שהתקבלה מציפורניים של מנוחה. כשמסתכלים על הפרופיל הזה טוב, אז אנחנו יודעים שבציפורניים של הבן אדם אנחנו מוצאים את ה-DNA המרכיב העצמי שלו, זה ברור. אבל למה יש פה כזה כרומוזום Y גדול? מתחת הציפורניים שלה יש כאן גבר מסוים. ואז עולה שאלה, האם ניתן להפריד כאן את הפרופיל ולקרוא אותו בנפרד, כדי לזהות מי הוא המרכיב הזר שנמצא מתחת לציפורניים? והאם ניתן בסוף לשייך אותו? במקרה הזה, הפרופיל הזה בעצם סיפר את הסיפור שמתחת הציפורניים יש כאן אדם, וסוג המגע שהיה ביניהם הוא מגע שיצריך הרבה מאוד מעבר של חומר של DNA ממנו לציפורניים שלה. כך שבמקרה הזה, בהתחלה אפשר לחשוב, אולי זה בית זוג שלה. יכול להיות שהיא מקיימת יחסי מין מרצון, יכול להיות שזה יחסי מין אפילו באיזושהי אגרסיבית מסוימת, זה בסדר, זה מותר. מצד שני, אם זה אדם שהיא לא מכירה אותו בכלל, אז מה הוא עושה מתחת הציפורניים שלה? כך שיש כאן הרבה מאוד משמעות לאיך מנתחים את הפרופיל הזה. יש פרופילים שהם לא ברי ניתוח בכלל. זאת אומרת, הפרופיל הזה, זה פרופיל שהתקבל מנשק. חשוב ככל שהוא יהיה, יש כאן לפחות שלושה אנשים, אם לא ארבעה אנשים בתערובת הזאת. קשה מאוד להפריד את המרכיבים שבהם. קשה מאוד להגיד באופן בדאי על אדם מסוים שהוא נמצא בתערובת, משום שיש פה הרבה מאוד אפשרויות להרבה מאוד אנשים בעיקרון להיכלל בתוך התערובת. אפשר לשלול בן אדם. להגיד לא, הוא לא נמצא כאן, אבל לתת קביעה חיובית פוזיטיבית שהוא נמצא פה, זה הרבה יותר מורכב. ובאופן כללי, כדי לסכם רק את החלק הזה, אני אגיד שהפרופיל הגנטי הפורנזי הוא ייחודי, משום שקודם כל אפשר לקבל הרבה מאוד אינפורמציה בפעם אחת, כל התוצאה הזאת של הפרופיל של 16 האתרים, ה-15 STR פלוס אתר לקביעת מין, משתכפלים בו זמנית במבחנה במולטיפלקס, שהוא מאוד מורכב מבחינת היכולת לייצר אותו. אנחנו לא מייצרים אותו לבד, כן? אנחנו לא מפתחים אין-האוס לבד, אלא ערכות מגיעות עם תיקוף מאוד מאוד משמעותי. אפשר לקבל תוצאות גם כשכמות ה-DNA היא מאוד מאוד נמוכה. 250 פיקוגרם אין בעיה לקבל תוצאה, עכשיו יש ערכות שעוד יורדות מתחת לזה. בוא נאמר ככה, 500 פיקוגרם או 0.5 ננוגרם, זה כמות אופטימלית בשבילנו. כך שהפרופיל מיועד להתמודד עם DNA בכמות מאוד קטנה, עם DNA שהוא מאוד מאוד מפורק, זה יכול להגיע מרכב שניסו להחליף את הריפודים, מסכינים ששטפו אותם בבית, זה לא DNA שלקחת מאדם שעומד מולך ויש מלא חומר, וה-DNA הזה הוא אינטקטי, זה DNA שבור ומפורק, נחשף לשמש, נחשף לגשם, היכולת לזהות תערובות DNA, לפעמים יש שני אנשים או שלושה אנשים,
אבל הם לא בהכרח באותה כמות. יש אחד שתרם המון, תכף נראה דוגמה, ואחד שבקושי תרם. כמה היכולת היא להבחין שיש אדם כזה. בקיצור, זה תחום התמחות, היכולת לקבל כל כך הרבה אינפורמציה מהימנה במצבים כל כך מורכבים. ופה אני רוצה את העשר דקות האחרונות להקדיש לנושא שלוקח אותנו בחזרה ישירות לחיקו של משרד הבריאות, ואני חושבת אולי יותר קרוב לעולמם של חלק מהאנשים פה, אני מקווה לפחות. אנחנו בשנתיים, שלוש האחרונות, קיבלנו כמה פניות שהן הולכות ועולות קצת, של לתת מענה למצבים של בדיקות פתולוגיות, שבהם יש חשד לאיזשהו טעות. הרקע למקרים שהופנו אלינו, ובעצם מה שהיה משותף כמעט לכל המקרים, זה אנשים, זה בעצם נבדקים, מטופלים של מערכת הבריאות. אני שוב אומרת, זה לא קשור לעולם הפורנזי, לא חשודים, לא מנוחים, העולם הזה נשאר איפשהו. אנחנו קיבלנו פניות או מאנשים מנבדקים עצמם, מפציינטים, או מהרופאים שטיפלו בהם, שבהם יש איזושהי חוסר הלימה, זאת אומרת, האדם עבר בדיקה, ביופסיה, נקודת חן, משטחים מסוימים, סקרינינג, משהו מהבדיקות הרגילות, ההבחנה הפתולוגית שחוזרת, חוזרת עם הבחנה של נוכחות, של איזושהי דיספלזיה, קרצינומה, משהו מהגידולים באמת בסטייג'ים לפעמים מתקדמים מאוד, אבל אין שום הלימה בין המצב הקליני של המטופל או של הנבדק לבין התוצאה הפתולוגית. ופה אני אומרת את זה כי זה בסוף הסי שאני רוצה להגיע אליו, אם יש מספיק מודעות, ולא תמיד יש מספיק מודעות, או של הרופא המטפל או של הפתולוג, להבין שיכול להיות שבמצב כזה ההבחנה הפתולוגית היא נכונה, הפתולוג לא טעה, יש קרצינומה במשטח הזה, אבל הדגימה עצמה לא שייכת למטופל, והיא לא שייכת למטופל לא כי החליפו בין דגימות, שזה משהו שהמערכת מכירה ויודעת לחשוד בו, אלא כי לדגימות העצמיות, המרכיב של האדם, נכנסה דגימה נוספת, ואני רוצה להראות את הדוגמה, זה המקרה הראשון שאנחנו טיפלנו בו, ובעצם העלה את הדבר הזה בצורה מאוד, מאוד מדאיגה, זאת המילה היחידה שאני יכולה לחשוב עליה. מה שאנחנו קיבלנו זה היה לפני שנתיים, או שלוש כבר אני לא זוכרת, פנייה ממטופלת, בת 52, שהופנתה לעשות קולונוסקופיה, סקרינינג קולונוסקופיה, לא סובלת משום בעיה, אין לה שום, שום דבר שידוע, והתשובה שהיא מקבלת בחזרה, ההבחנה המיקרוסקופית היא כתובה פה למטה בתחתית המסך, superficial fragment granulation tissue with high grade dysplasia of colonic glands. זאת אומרת, היא מקבלת איזושהי הבחנה של high grade dysplasia, והרופא שהיא חוזרת אליו עם התוצאה, הוא מרים גבה, אומר, לא, לא, לא מבין מאיפה זה מגיע, היא מופנית לסקנד לחוות דעת נוספת. חוות דעת נוספת אומרת, כן, זה המשטח. עכשיו פה אני לא נכנסת לפרטים, אני מניחה שמי שמכיר את המשטחים ואת הבלוקים, אז מבין מה שהוא רואה, אבל זה, ככה הגיע הסלייד שהגיע לכאן בסופו של דבר, הוא נושא שלושה חתכים, הנה חתך אחד, חתך שני, חתך שלישי, ומה שיש כאן זה פירורים של רקמת מאי בעצם, שהוצאו, שנלקחו ממנה. הסלייד הזה רשום על שמה, והבדיקה הזאת מראה שבעצם יש כאן חמישה פירורים שהם תקינים, ויש פירור אחד, מה שמסומן כאן בשחור, שהוא באמת נושא high-grade דיספלזיה. אין כאן טעות של הפתולוג, יש כאן דיספלזיה על הסלייד הזה. וכשאנחנו בעצם, הרופא הנוסף, יש שם איזשהו ברור מורחב שמנסים להבין כאילו מה קורה, מאיפה הדגימה הזאת מגיעה, הולך חשד שהדגימה הזאת היא לא שלה. ואז היא מגיעה אלינו, היא מביאה את הסלייד והיא מביאה את הבלוק, וכשאנחנו עושים את הפקת ה-DNA הראשונה, כך נראה את הפקת ה-DNA הראשונה מהמשטח בעצם, מהחתך מהבלוק, אנחנו יכולים לראות שמתקבל פרופיל של נקבה, מאוד גבוה, מאוד מרשים, אבל מה שמפריע זה שפה ושם אתם יכולים לראות, אני מקווה שרואים פה, יש כאן הלל 9, בגובה, זה הגובה, ב-784 יחידות, הוא מאוד מאוד נמוך לעומת התוצאה המרכזית, כן, יש כאן הלל מאוד גדול, מאוד נוכח, בגובה של 32,000 יחידות, והמופע הזה חוזר בכמה מקומות, שיש דגימת DNA מרכזית של הנקבה, של אותה נקבה,
הנה הדגימה המרכזית, הנה הדגימה המרכזית, הנה הפרופיל המרכזי, כן, זה המרכיב העיקרי בשפה שלנו, אבל מדי פעם פה ושם יש משהו נוסף. פה יש הלל נוסף שאנחנו לא יודעים מאיפה הוא הגיע, פה יש הלל נוסף שאנחנו לא יודעים מאיפה הוא הגיע, פה הדבר הזה חוזר, פה יש שני הללים זרים בעצם, שהכמות שלהם היא אפסית, היא מאוד קטנה ביחס לדגימה המרכזית, אבל אי אפשר גם להתעלם שזה קיים. ואם אנחנו מסתכלים טוב, אז אפשר לראות שפה, באזור של כרומוזום Y, יש כאן איזשהו סימן בין הפרעה לבין תוצאה שאולי היא אמיתית, אבל הדבר הזה משולח אותנו להגיד רק שנייה, יכול להיות שיש פה עוד מרכיב. ובבירור הבא שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מסירים את הרקמה, אנחנו, יש כאן במכון לרפואה משפטית, אנחנו מעבדה ביולוגית, אבל יש כאן גם רופאים, יש כאן רופא משפטי עם התמחות כפולה, גם מומחה בפתולוגיה, והוא השותף שלנו לכל הבירורים האלה, אנחנו יושבים ביחד על המיקרוסקופ, הוא מסמן, הוא אומר לי, זה תקין, זה תקין, זה תקין, זה... כל הפירורים האלה תקינים, הפירור היחידי שהוא בעצם סרטני, זה הפירור הזה, ומה שאנחנו עושים בשלב הבא, אנחנו עושים הפקה DNA נפרדת, הפקה אחת של כל הפירורים התקינים, והפקה אחרת של הפירור הנגוע. יש כאן עבודה שהיא מאוד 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 זהירה, כי זה כמות חומר אפסית, ומה שאנחנו בעצם מגלים, זה שהפירור הנגוע, לא שמתי פה את ה... הפירור הנגוע, היחידי שהוא בעצם סרטני, הוא של פרט ממין זכר. בעצם מה שיש כאן, יש כאן חמישה פירורי מעי תקינים, ששייכים באמת לנבדקת, כי כשהיא באה לפה, אנחנו לוקחים ממנה דגימת יחוס, אנחנו יודעים מה הפרופיל שלה. כל הפירורים התקינים הנורמליים הם שלה, והפירור הנוסף, עם ה-high-grade dysplasia הזה של איזשהו זכר, של איזשהו גבר. זאת אומרת שבעצם האישה הזאת היא עומדת רגע לפני תחילה של טיפולים אונקולוגיים על דגימה שהיא לא שלה. ושוב אני אומרת מה שאמרתי קודם, זה לא טעות בהבחנה. הפתולוג שמסתכל על הסלייד רואה כאן פירור מעי סרטני, הוא פשוט אין שום דרך בעולם שבהסתכלות ויזואלית אפשר לדעת שמדובר בדגימה של זכר או נקבה, כן? זה, אנחנו מבינים שזאת לא אפשרות שהוא יכול לעשות את זה. אנחנו היינו קצת, לקחנו קשה את המקרה הזה, את האמת, ופרסמנו אותו בעיתון הרפואה, בכוונה פרסמנו אותו בעברית, כי חשבנו שזה נכון לעורר את המודעות, לא כי טעויות לא יכולות לקרות, זאת לא נקודת המוצא לדיון, אלא נקודת המוצא היא שאם יש רופא מטפל בקהילה, שנתקל במין מציאות כזאת, שידע שאפשר לעשות בירור, שהאפשרות לבצע בירור היא קיימת. קשה לי להגיד שההצלחה הייתה גדולה, עיתון הרפואה הוא חשוב וכנראה קוראים אותו, אבל הוא לא עשה את האימפקט, אנחנו לא ראינו איזשהו שינוי, אבל אחר כך הגיעו עוד מקרים, והסיכום הזה זה חלק מנייר עמדה שאנחנו העברנו למשרד, כי חשבנו שצריך להציף את העניין הזה. מה שיש כאן מימין זה דגימה של סלייד, שהגיעה לכאן עם מטופלת בת 65, 60 וקצת, היא מטופלת שעברה קריטה של צוואר הרחם לפני 4 שנים בערך, 4 או 5 שנים היא עברה קריטה של צוואר הרחם, המשיכה להיות במעקבים בקהילה, וקיבלה בהבחנה של סרטן רחם לפני שנה בערך או שנתיים, משהו כזה, והרופא שוב, חזרה לרופא עם התוצאה, והרופא אומר, זה לא יכול להיות, כי זה לא מתלבש שבתקופת זמן כל כך קצרה, עם מעקבים כל כך דחופים, מופיע סרטן כל כך מתקדם כמו שהיא הובחנה, ובניסיון לוודא האם היא באמת נדרשת לקריטת רחם או לא, היא הופנתה לפה. הסלייד מימין, מה שאתם רואים כאן, זה סלייד מאוד עמוס, זה גם לא פירורים מאוד קטנים, אפשר לראות, כן? זה כבר פיסות רקמה יותר מסיביות, וכשאנחנו התחלנו לפרק אותו, את הסלייד הזה, אז הסלייד הזה רשום על שמה, הוא משוייך אליה, יש כאן שלושה אנשים בתוך הבלוק הזה, יש כאן דגימות, הדגימה שמסומנת בשתיים, הפיסת רחם הזאת, והרחם, שתי פיסות הרחם, שתי אלה, הם בעצם ברמת ה-DNA, אנחנו משייכים את זה למטופלת, ברמה הפתולוגית הם שתיהם תקינות לגמרי, זה שתי פיסות רחם תקינות לחלוטין, מה שסומן כאן אחד, הפירור הזה, הדגימה הזאת אחד ואחד A, זה שתי דגימות מאי, שתי דגימות רחם עם קרצינומה, הם לא שלה.
הבירור המולקולרי מראה שכאן יש אישה אחרת, זאת אומרת, דגימות 1 ו-1A זה דגימות רחם של אישה כלשהי, שאנחנו לא יודעים מי זאת עד היום, ובנוסף, בתוך הסלייד הזה יושב גם פירור שסומן כאן כ-3, שזאת שלפוחית שתן, נושאת קרצינומה של גבר. אני לא יודעת להסביר איך זה קרה הדבר הזה. לא מנקים את הכלים בחדר ניתוח בישראל? אני לא, זה לא ש... אני לא, לא רוצה להגיד משהו כל כך גורף, א', כי... ניתוח שזה בחדר ניתוח, זה גם יכול להיות במעבדה לפתולוגיה בעצמה. נכון, זה יכול להיות בעמדות. זיהום של המיקרוטום. המיקרוטום, היא מזוהם. זה יכול להיות במיקרוטום, זה יכול להיות באמבטיות, זה יכול להיות בפינצטות של ההכנה של החומרים. עכשיו אני רוצה להגיד משהו גם. נורית, שימי לב לזמן, כי הוא בעצם חלף, אז לאט לאט אנשים יתחילו להתבלט. כן, אז אני מסיימת. אני רק רוצה להגיד שהדבר הזה הוא מאוד מטריד. המשרד יודע מזה, אנחנו צריכים, בשלב הזה, בעיניים שלי החשיבות זה בעיקר המודעות לכך, כדי שאפשר יהיה, אם עולה חשד שאפשר יהיה לברר, והדבר האחרון שאני אגיד בהקשר הזה, זה שזה לא כל כך פשוט להפיק את ה-DNA הזה. הוא אחרי פורמלין, הוא מאוד מפורק, הוא בכמות מאוד קטנה, אפשר בקלות להחמיץ את היחס של התערובת ולזהות את זה כמרכיב יחיד. זה צריך לדעת מי עושה את הפענוח הזה, ופשוט להראות את המודעות, כי ההשלכות... זה הרי איננה תופעה רק ישראלית, זה הרי קיים גם בבוסטון, זה קיים גם בניו יורק, זה קיים בכל מקום, אז השאלה איך מטפלים בזה שם. אבי. האמת היא שאין הרבה מאוד פרסומים, הפרסומים לגבי התערובות האלה, לא של החלפה של דגימות, אלא שוב של ערבוב של דגימה אחת לתוך, אין הרבה מאוד פרסומים כאלה, ודאי שזה קורה, אני לא חושבת שיש לנו זמן עכשיו, אני לא רוצה באמת להאריך, אבל בשלב הזה, בשלב הזה שבו אנחנו נמצאים, הקריאה שלי, הבקשה שלי, זה שהרופאים ידעו מזה, כי הרבה פעמים לא חושבים על האפשרות הזאת, ואז לעשות את הבירור, כי באמת, כי אפשר לגלות את זה. כמה זמן זה לוקח? כמה זמן לוקח הפרוצדורה שלך? אנחנו, כשמקבלים את הפניות האלה, אנחנו מכניסים את זה במיידי לעבודה, זאת אומרת, זה דוחה החוצה, כי אנחנו מבינים שיש כאן החלטות רפואיות לגבי טיפול. זה יכול לקחת יומיים, ותלוי מה אנחנו מוצאים, כי אנחנו עושים קודם כל להפקה של כלל ה-DNA, או מהבלוק או מהסלייד, תלוי כמה חומר יש לנו לשחק איתו, כאילו. אם אנחנו רואים שיש כאן תערובת... כלום. בגדול זה כמה ימים, אבל אם באמת יש צורך לפרק את הסלייד הזה לכל אחד מהמרכיבים בנפרד, אז זה כמה ימים, זה כמה ימים של עבודה, זה תלוי כמה חלקים יש שם שצריך להפריד ביניהם, אבל בדרך כלל תוך שבוע נגיד, אנחנו נגמור את זה, אם זה מאוד עמוס, אז שבוע, שבוע וחצי זה ייגמר, אם לא, זה יהיה יומיים שלושה, בדרך כלל. איך מגיעים אליכם? פשוט פונים אלינו, פשוט צריך או שהרופא יפנה, או שהמטופל יפנה, כמובן שזה דורש תשלום, הבירור הזה, יש את העלות הכספית, אנחנו מול המשרד בניסיון להניע את זה, שאולי למצוא מי הגורם שיממן את זה, אנחנו רוצים להגיש הצעת מחקר עכשיו בקרוב למדען הראשי, כדי לנסות ולהבין באמת מה השכיחות של התופעה הזאת. הספרות מדברת על אחוזים שונים, שגם אם זה בין 0.1%... את חייבת להתחיל לסיים, כי אנחנו... אז אני אסיים, אז בוא נסיים, אני אגיד ככה. מה שניסינו פה לעבור זה שהראיית DNA היא ראייה מבוססת מאוד, היא ראייה מאוד תקפה ועם יכולות מאוד גבוהות, בגלל היכולת להפיק תוצאה שהיא נכונה והיא מהימנה בכל מיני מצבים שהם מאוד מורכבים ומאתגרים. היומיום שלנו הוא כזה, אנחנו חלק מהמשרד, אנחנו גאים להיות חלק מהמשרד, ואנחנו נשמח גם לעזור במקומות שבהם אפשר, אז תכירו אותנו וזהו. ותודה רבה על הקשב באמת, ועל ההשתתפות. זהו. תודה רבה, נורית, על הרצאה בהליכה. תודה רבה. טוב, עכשיו נעשה את זה רשמית, אז אני צריך להודות בשם כולם לנורית. אני רוצה להודות לכל המשתתפים. כמובן שנורית פתוחה לשיתופי פעולה, ותשמח לדבר עם כל מי שיפנה אליה. ואם צריך את העזרה שלנו במדען הראשי, אז גם עירית וגם אני, דוקטור עירית אלון וגם אני, נשמח לסייע, שיהיה לכם המשך יום טוב, בריאות טובה, ועוד מעט חג פורים, אז שיהיה חג פורים שמח. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. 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 תודה.